הפגיעה של הפועל ראשון לציון, הפררה, רואי שיק, שלטו, שקיקי, מלאק, וכמובן, טלב. Let's go!
Poisi. Ehdi, saa. Tässä Joosefi. Langa, primo Thank you.
Thank you.
15 דקות. תקיף ראשונה, תקיף הזו. אתה היום את השיר שלנו, קצת כמו הספר פלילי, קצת
מצליח, כשאני מפסק. Gracias.
המשחק, נפל גרר על המשחק. Thank you.
נמרות על הסטודנט. לא תעלה יוחד. ומוסר תמר,
מספר 9. Boise. Felix. Felix.